אם עד עכשיו ראינו את היופי, הנה היופי הכי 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 יפה. אנחנו נמצאים כרגע בראש המבצר של העיירה אייז ומשקיפים אל מפרץ ניס. העיירה לרגלינו, אנחנו רואים את כל המפרץ, את הים התיכון, את גגות הבתים של העיירה אייז שעל צל ההר. ואנחנו עושים עכשיו סיבוב, רואים את כל עתיקות המבצר. הנה אבי, והנה נורית, והנה אביטל, שותים, נהנים. הנה הכביש שטיפסנו דרכו, ואנחנו רואים עכשיו חלק מהגנים האקזוטיים, שזה הכל קקטוסים מסוגים שונים. פשוט מדהים, איזה יופי. מדהים, מדהים. הנה ספינות שעוגנות שם, ספינות של תיירים במפרץ רחוק. והגגות רעפים מלפני עשרות שנים.